אז נתחיל את התרגול דווקא בשכיבה על הגב. אפשר לשים כרית מתחת לראש, רגליים ברוחב המזרון, כפות ידיים פונות למעלה, עיניים עצומות. אם יש כאב בגב התחתון, אפשר להכניס כרית מתחת לברכיים, או פשוט לשכב עם ברכיים כפופות. אנחנו מתחילות את התרגול במנוחה. רגע להרגיש את המשקל של הגוף. תעבירו את המודעות למגע של הגוף עם המזרון, של הגוף עם הרצפה. תרגישו את המשטח הקשה לעומת הגוף. ותעבירו מודעות אל הנשימה. רק רגע לראות איך הגענו היום לתרגול. האם הנשימה מהירה וקצרה, או שאולי דווקא יש לי מרחב נשימה ואני מרגישה שאני יכולה לנשום עמוק. תעבירו מודעות ללסתות, תרפו אותם, תפרידו בין השיניים העליונות לשיניים התחתונות. אין שום דבר להחזיק כרגע, רק לשכב על המזרון. בדרך כלל ההרפאיה, השוואסנה, זה החלק שאנחנו הכי מחכים לו בתרגול, אחרי שכזה התאמצנו. בכזה תחושה של מגיע לי עכשיו מנוחה, אבל לא, תמיד מגיע לנו מנוחה. ולפעמים זה קשה פשוט להישכב בלי תנועה. לתת לגוף מנוחה, זה פשוט דבר שכל כך ממלא באנרגיה. מפה אני אבקש מכם לנשוף את כל האוויר דרך האף, תרוקנו את הריאות, קחו שאיפה עמוקה אל הבטן ואל בית החזה, ממש תרגשו את הגוף מתמלא באוויר, ואז עם האוויר בפנים תחזיקו אותו ותקבצו חזק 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 את האגרופים ותעשו פוינטים ברגליים, אוויר מוחזק בפנים, ונשיפה לשחרר הכל דרך הפה. לשחרר את השרירים. עוד אחד כזה. קודם כל שאיפה עמוקה למלא את כל הריאות באוויר. ואז תחזיקו את האוויר בפנים, תקבצו חזק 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 את האגרופים, פוינט עם הרגליים. ונשיפה דרך הפה לשחרר הכל. כשאתם משחררים, הבטן חוזרת להיות רכה. עוד אחד כזה. קודם כל שאיפה עמוקה. ואז לקבץ הכל, לקבץ, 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 לקבץ. אוויר מוחזק בפנים, קומבקה, עצירת נשימה. נשיפה דרך הפה, לשחרר הכל, ותחזרו לנשום בקצב רגיל, רק תתבוננו באנרגיה שזה עורר בגוף. אולי הדופק קצת עלה. תעבירו מודעות לנשימה, תראו מה קרה לה. עיניים עצומות. כפות ידיים, תעבירו מודעות לשם, תראו מה זה עשה. מפה, קחו שאיפה דרך האף. נשיפה, ברך ימין באה אל בית החזה, ותביאו את רגל שמאל ככה שתהיה קו אחד עם האגן. כלומר, לא פיסוק יותר, אלא ליישר אותה בקו אחד עם האגן. שאיפה אל בית החזה. נשיפה, תנסו לקרב את הברך עוד קצת אל בית החזה. שאיפה, להרחיק את הברך מבית החזה. ונשיפה, לקרב. שאיפה להרחיק בערך, נשיפה לקרב, גם אם זה קצת. שאיפה תשחררו את הברך, תחזרו לנשום בקצב שלכם ותסובבו את קרסול ימין לצד אחד. תעבירו את המודעות אל הקרסול, לתנועה. וצד שני סיבובי קרסול, מודעות באזור. אם לא נוח לכם ככה, מבחינת הרגל השמאלית, אז אפשר גם לכופף
את רגל שמאל, כל שאלה של איך הגב מרגיש. מכאן תמשיכו לנשום ואנחנו עושים סיבובים של הברכיים, אז אפשר להחזיק את הבית צ'כי של הברך, פשוט אנחנו עושים סיבובים, מביאים המון תנועה למפרקים של הרגליים, צד שני של זה, מודעות בתנועה, כל הזמן להחזיר את המודעות. מעולה. ומכאן אפשר או להניח כפות ידיים על המזרון או להשאיר אותם על הברך, ואנחנו עושים סיבובים של ברך ימין של המפרק עכשיו. קנקים טובים, לא יודעת אם אתם שומעים את זה אצלי. אפשר לחייך, זה רק יוגה. ואם צריך גם לעשות את הסיבובים האלה לאט, כי יש כאב עכשיו, אז לעשות לאט, להקשיב לגוף, צד שני של הסיבובים. מצוין. יופי. ומכאן תניחו את כף רגל ימין על המזרון. תביאו אליכם את ברך שמאל. תחבקו אותה, תיישרו את רגל ימין. ומפה בנשיפה, ברך שמאל מתקרבת כמה שאפשר אל בית החזה. ובשאיפה, ברך שמאל מתרחקת. נשיפה, ברך שמאל מתקרבת אל בית החזה. ובשאיפה, ברך שמאל מתרחקת. נשיפה, לקרב ברך שמאל. ושאיפה, להרחיק. נשיפה, נשחרר את זה. תמשיכו לחבק את ברך שמאל ונעשה סיבובי קרסול בצד שמאל. מודעות בתנועה של הקרסול, צד שני. המפרקים שלנו צוברים המון סטרס, ובעיקר אם אנחנו לא זזים. אז הנעת מפרקים היא אחד הדברים שהכי פורקים סטרס. ומכאן אפשר להחזיק את הברך השמאלית בבית צ'כי של הברך, ואנחנו עושים סיבובים לברך, עיגולים, כמה שנעים היום. לא צריך לדחוק את הגוף בשום שלב של התרגול. תקשיבו לעצמכם, צד שני. כאב הוא המצפן שלנו. אנחנו לא רוצים להגיע לכאב ביוגה. מצוין. ומכאן אפשר להחזיק את ברך שמאל, או פשוט להניח כפות ידיים על המזרון, וסיבובים של מפרק ירך שמאל. אפשר סיבובים גדולים, אפשר סיבובים קטנים, אפשר סיבובים גדולים, אפשר סיבובים מהירים, אפשר סיבובים יותר איטיים, מה שעובד לכם היום, צד שני. נמשיך לנשום כל הזמן, מודעות, איפה שהתנועה. מצוין. ומפה נניח את שתי כפות הרגליים, ונעשה פיסוק ברוחב המזרון, כלומר יותר רחב ממה שאנחנו רגילים. כפות ידיים לצידי הגוף, ואנחנו מצד לצד מפילים את הברכיים. אפשר גם לשים כפות ידיים בקקטוס, 90 מעלות במרפקים. מצד לצד. מודעות במפרקי הרך, תרגישו את התנועה, תראו מה הטווח היום. ומכאן תניחו כפות רגליים בחזרה ברוחב האגן. תתפסו מכאן את ברך ימין בעזרת יד ימין ואת כף רגל ימין בעזרת כף יד שמאל. ואנחנו פשוט עושים כמו תינוק בעריסה לברך ולכף הרגל שלנו. עכשיו, אם אין לנו פה טווח תנועה, אם אנחנו קצרים, אז אפשר גם להיות פה. מה שאפשר, מה שעובד. לא לנסות למשוך בכוח. יש לנו מלא רצועות בתוך מפרקי הירך, שאם אנחנו לא רגילים לעבוד איתם, אז התנועה הזאת לא תהיה לנו כזאת קלה. וגם פה אפשר לעשות תנועה איטית יותר ממה שאני עושה. ואז אנחנו רוצים להחזיר את הרגל למנח המקביל לגוף. ואנחנו רוצים לבדוק כמה רחוק כף הרגל יכולה להגיע. גם
להקשיב לגוף, לא למתוח גבולות. אנחנו גם רק בחימום עדיין, הגוף סגור. מעולה. ומפה, תניחו את קרסול ימין על ברך שמאל, זרועות בקקטוס, מרפק 90 מעלות. קחו שאיפה עמוקה על בית החזה. נשיפה, תפעילו את המבנה הזה שמאלה, מבט לימין. כתף ימין מקורקעת על המזרון. עם הכתף באוויר, אפשר לקחת כרית ולהכניס מתחת לכתף באופן הזה. אם הכתף מגיעה למזרון, יופי. ומכאן, בשאיפה אנחנו מנסים לפתוח את ברך ימין החוצה, ובנשיפה אנחנו מקרבים אותה אלינו. אפשר גם להיעזר ביד שמאל. שאיפה, אנחנו פותחים את הברך העליונה, ובנשיפה מקרבים אותה אלינו כמה שאפשר. שאיפה, להרחיק, ונשיפה, לקרב. העבודה העמוקה הזאת על מפרקי הריח, שאיפה, מחברת אותנו לקרקוע, עוצמה, אדמה. זאת האנרגיה של צ'קרה ראשונה, שאנחנו עובדים עליה היום חזק. ומכאן, תמשיכו לנשום. אנחנו רוצים, אפשר להיעזר בכפות הידיים שלנו, לקחת את ברך ימין קודם לשכיבה רגילה על הצד, פשוט שיהיה לנו יותר קל להבין, ואז אחורה, ממש כמו צלב קרס. עכשיו, אם אנחנו צריכים, כדי להניח את ברך ימין על הרצפה, לעשות הקשתה בגב, זה סבבה. תעשו את ההקשתה הזאת בגב. אם זה לא נעים, אתם פשוט יכולים להישאר פה, איפה שהיינו קודם. זה מנח נפלא לפתיחה עדינה של הגב התחתון. אז עכשיו כשאנחנו פה בתנוחה של הצלב קרס, תנשפו את כל האוויר, דרך האף, תרוקנו את הגוף. שאיפה, בטן מתנפחת כמו בלון. תעלו את האוויר עד לבית החזה. נשיפה, הנחה. לתת לגוף לשקוע. שאיפה עמוקה אל הבטן, בטן מתנפחת כמו בלון. ואז אל בית החזה עד הכתפיים. נשיפה, גוף נוזל. שאיפה עמוקה, אחרון אל הבטן, אל בית החזה עד הכתפיים. נשיפה, לשחרר. ומפה לאט, קבצו שרירי בטן ונחזור למרכז. לשכיבה על הגב, עם ברכיים כפופות, כפות רגליים על המזרון. תביאו את הברכיים אליכם אל בית החזה, תתגלגלו קצת מצד לצד. ונחזור למרכז. בשאיפה תביאו הרבה אוויר אל בית החזה. נשיפה, מצח עולה אל הברכיים. כפות ידיים מחזיקות את הברכיים. אם יש לחץ על הצוואר, מיד לתמוך, להביא כפות ידיים מאחורי הראש, מרפקים לכיוון האוזניים. אם אתם בטוב פה, אז בשאיפה מלא מלא אוויר נכנס אל בית החזה, למרות שאנחנו קטנים. נשיפה, להרפות פנים, לוודא שהגב התחתון שלנו מונח ושלא העלינו אותו באוויר. שאיפה, לבדוק אם יש מקום לעלות עוד קצת. מחזקים שרירי ליבה ושרירי צוואר. ונשיפה לאט. להניח את הראש בחזרה למזרון. ותתגלגלו מצד לצד. בכל שלב מבורך לשחרר הנחה. ההנחות משחררות סטרס מהגוף. נפלא. ומפה תניחו כפות רגליים ברוחב האגן על המזרון. מכאן אני אבקש מכם להעביר מודעות אל הגב התחתון שלכם. ואנחנו מציירים עיגולים עם האגן. כאילו אנחנו מנסים לחפור לעצמנו בור בים, בחול. ואנחנו בודקים כמה העיגולים האלה יכולים להיות גדולים, וכמה התנועה יכולה להיות רחבה. תעבירו את כל המודעות לאגן,
אם הברכיים צריכות ליפול קצת מצד לצד בשביל להגדיל את התנועה, מעולה, תעשו את זה. הברכיים לא חייבות להישאר באותו קו. אנחנו מעשים את הסקרום, צד שני של הסיבובים. בסקרום יש לנו מלא קצות עצבים שמשפיעים לנו על הרחם ועל הגב התחתון ועל כל האיברים הפנימיים של האזור. אז עיסוי של האזור הזה ממש ממש עוזר גם לכאבי גב וגם פשוט להנאה של דם לרחם ולמערכת העיכול התחתונה. תמשיכו לנשום ונחזור למרכז. תניחו שתי כפות ידיים על העצמות של מפרקי הירך, שממש פה בחיבור בין הירך לאגן. ומכאן אני אבקש מכם, אל תעשו את זה אם אתם סובלים מכאבי גב תחתון, או אם יש לכם אנדומטריוזיס, שהוא עכשיו פעיל, או כל בעיה אחרת בגב אני אערוך את זה, אני אוריד את זה אולי, זה יצא קצת מבולגן, אבל בסדר. אל תעשו את זה אם יש לכם אנדומטריוזיס פעיל או כאבי גב תחתון חמורים. אנחנו עושים הקפצות קטנות של הגב התחתון, וזה ממש עדין, עדין, עדין. זה רק כדי להזרים לשם דם. עכשיו, כשאני עושה את ההקפצות, אני מגלגלת את עצם הזנב פנימה, ורק אז מקפיצה. תמשיכו לנשום עם כל שאיפה. בטן מתנפחת כמו בלון. נשיפה דרך הפה. שאיפה אל הבטן. הקפצות עדינות, עדינות. הן לא יוצרות כאב וזה לא מגיע ממאמץ. ונשיפה דרך הפה. שאיפה עמוקה אל הבטן, בטן מתנפחת. נשיפה. אנחנו ממש מהכתבים את כל האזור הזה. שאיפה עמוקה אל הבטן, זה האחרון. שאיפה דרך הפה. ואז ברגע אחד תעצרו את התנועה, כפות ידיים על הבטן התחתונה. תמשיכו לנשום, ורק תתבוננו באנרגיה שהצטברה עכשיו באגן שלכם, בגב התחתון. ומכאן תתפסו את קרסול שמאל עם כף יד ימין ואת ברך שמאל עם כף יד שמאל, ואנחנו עושים תינוק בעריסה לרגל שלנו, פשוט להניע אותה רגע מצד לצד. תמשיכו לנשום. קליקים מבורכים, אבל עבודה ללא כאב, ללא מאמץ, ללא דחיקה של הגבולות. ועכשיו אנחנו בודקים עד לאן כף הרגל יכולה להגיע לכיוון הראש. אם זה אפשרי עבורכם, אם זה לא אפשרי, אז פשוט תמשיכו עם התינוק בעריסה. ומפה נניח את קרסול שמאל על ברך ימין, זרועות בקקטוס 90 מעלות. ונניח את הפיתול הזה לצד ימין עם כתף שמאל באוויר. תכניסו כרית מתחת לשכמה השמאלית, אבל תקרקעו את כתף שמאל, בין אם עם כרית או בלי כרית. מבט יכול להיות שמאלה אם נעים, ומפה אפשר להיעזר בעזרת כף יד ימין. בשאיפה אני מרחיקה ממני את ברך שמאל, הברך העליונה. נשיפה, ברך שמאל מתקרבת אליי, כמה שאפשר היום, גם עם התנועה פיצית, שאיפה. ברך שמאל מתרחקת, ונשיפה, ברך שמאל מתקרבת. שאיפה, ברך שמאל מתרחקת. נשיפה, ברך שמאל מתקרבת. שאיפה. נשיפה. שאיפה. ונשיפה.
ומפה נעבור לצלב קרס. אז נתחיל מלהניח קודם את ברך שמאל מעל ברך ימין, ואז פשוט להגליש אותה אחורה כמה שהיא מגיעה. וכמו שהסברתי קודם, אם צריך כדי להניח את ברך שמאל על המזרן, לעשות פה הקשתה בגב התחתון, אז תעשו אותה. זה תלוי במבנה של הגב. ומפה המבט יכול או ליפול שמאלה או אל התקרה, מה שיותר נוח בצוואר. תנשפו את כל האוויר דרך האף, מתיחה מאוד מאוד חזקה לשריר ירך קדמי. בשאיפה בטן מתנפחת כמו בלון. אז תעלו את האוויר עד לבית החזה. נשיפה, לשחרר, לתת לגוף לשקוע, להיות כבד, לסת רפויה, שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה עד הכתפיים. נשיפה, לשקוע, לבדוק מה עוד יכול להרפות, מה עוד יכול לשחרר. שאיפה עמוקה. נשיפה. ותחזרו לנשום בקצב שלכם לאט. נחזיר את הברכיים למרכז. ברוחב האגן תביאו את הברכיים אליכם, כל כף יד על ברך, תתגלגלו קצת מצד לצד. נפלא. ובואו למרכז, תפסיקו להתנדנד, קחו שאיפה עמוקה אל בית החזה. נשיפה, מצח עולה אל הברכיים. ומפה, שוב מזכירה, אם יש מתח בצוואר, מיד לתמוך עם כפות ידיים, מאחורי החלק העגול של הראש, מרפיקים אל האוזניים. אם אתם בטוב, אתם יכולים להמשיך איתי. קבצו שרירי בטן, ופשוט תיישרו את הזרועות לקדמת המזרון, ותמשיכו לנשום על בית החזה. עם כל שאיפה, בית החזה מתמלא באוויר. נשיפה להרפות פנים, לוודא שהגב התחתון מונח. שאיפה לבדוק אם יש מקום לבוא עוד קדימה. ונשיפה לאט ובשליטה, כפות ידיים חוזרות אל הברכיים וראש חוזר למזרון. תתגלגלו מצד לצד, משחרר את המתח. ובשאיפה הבאה אנחנו נעלה לישיבה. אם המעבר לא מתאים לכם, אז פשוט תמצאו את דרככם. זרועות לצידי הגוף על המזרון, בשאיפה תניפו את הרגליים מעבר לראש, ובואו לישיבה. נפלא. בסוכסנה, כף רגל לפני כף רגל. אם הישיבה הזאת לא נוחה לכם, קחו כרית, תגביאו את עצמכם, שיהיה לכם נוח, כי אנחנו נשאר פה. מעולה. אז מכאן אפשר לעצום עיניים, תעבירו את המודעות אל הצוואר וסיבובים של הראש עם כיוון השעון. תעשו את זה לאט, תעבירו את המודעות לתנועה, תמשיכו לנשום. כפות ידיים על הברכיים, צד שני נגד כיוון השעון. ראש למרכז, עיניים עצומות. תנשפו את כל האוויר דרך האף. תניחו את כפות הידיים על הבטן. בשאיפה הבאה תנפחו את הבטן כמו בלון ותחזיקו את האוויר בפנים. קומבקה, עצירת נשימה. נשיפה דרך האף, להוציא את האוויר, בטן רכה חוזרת פנימה. תביאו את כפות הידיים עכשיו אל בית החזה. בשאיפה תכניסו הרבה אוויר אל בית החזה, ממש תרגישו שבגלל שבית החזה מתמלא באוויר, כפות הידיים מתרוממות יחד איתו. ואז תחזיקו את האוויר בפנים, עצירת נשימה. נשיפה לרוקן דרך האף. עכשיו כף יד ימין באה אל הבטן, כף יד שמאל נשארת על בית החזה.
בשאיפה הבאה, בטן מתנפחת כמו בלון, ואז תעלו את אותו אוויר אל בית החזה. נשימת היוגי המלאה, תחזיקו את האוויר בפנים. נשיפה דרך האף לרוקן. עוד אחד כזה, שאיפה אל הבטן, מתנפחת כמו בלון. תעלו את זה אל בית החזה עד הכתפיים. תחזיקו את האוויר בפנים. ונשיפה לשחרר. תשאירו את כפות הידיים איפה שהן. תחזרו לנשום בקצב רגיל. תתבוננו ברטט, בוויברציה, באנרגיה שזורמת בגוף. ותחזירו את כפות הידיים אל הברכיים. נמשיך עם התרגילים לצוואר. אז מכאן, אם יש בעיות בצוואר, אפשר לעשות את זה קטן ולאט. שימו לב לצוואר שלכם, אל תעבדו אם יש כאב. מכאן, עיניים עצומות, מודעות בצוואר. אנחנו נפנה פעמיים שמאלה עם הראש, ואז פעמיים ימינה עם הראש, ואז פעמיים שמאלה באלכסון, פעמיים ימינה באלכסון, ופעמיים אחורה. אנחנו נעשה את זה כל אחד בקצב שלו, ובעצם שוב אפשר לעשות את התנועה לאט. אם יש כאב אפשר לעשות אותה יותר מהר. שימו לב מה נכון לכם. תשאירו את המודעות בצוואר, ותמשיכו לנשום כל הזמן. מה שאנחנו עושים בתרגיל הזה, תמשיכו תוך כדי שאני מדברת, זה בעצם להפעיל עצב שנקרא עצב הווגוס. העצב הכי ארוך בגוף, שמגיע ממש עד רצפת האגן שלנו ומתחבר גם לרחם ולמעי הגס. והתרגיל הזה בעצם מפעיל אותו. העצב הזה אחראי על המערכת של הרגיעה שלנו, rest and digest, והוא מה שמאפשר לנו להגיע בסופו של דבר, חוץ מ-rest and digest, לשקט במחשבות. תמשיכו לנשום. עוד מחזור אחד. אחרי שסיימתם אותו, ראש חוזר למרכז. תנשפו את כל האוויר דרך האף, תרוקנו את הגוף. כפות ידיים פונות למעלה. קחו שאיפה עמוקה, כמו שתרגלנו. בטן, בית חזה, כתפיים. תעצרו נשימה ותסתכלו למעלה. אל התקרה, כתפיים רפויות. נשיפה, עיניים עצומות, תוציאו את האוויר דרך האף. כפות ידיים עדיין פתוחות. שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה, עד הכתפיים. תעצרו נשימה, תסתכלו למעלה, לפתוח כפות ידיים. נשיפה, עיניים נעצמות, להרפות. אחרון, שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה עד הכתפיים. תחזיקו את האוויר בפנים, תסתכלו למעלה. נשיפה, עיניים נעצמות, לרוקן, להרפות. תישארו עם עיניים עצומות, תחזרו לנשום בקצב שלכם. נוכחות, תעבירו את המודעות לעמוד השדרה, לצוואר, לעורף. תתבוננו באנרגיה שזורמת בגוף. ומפה עיניים עצומות, תשפשפו את כפות הידיים מול בית החזה.
ליצור חום נעים, תניחו את כפות הידיים על העיניים. ובשאיפה הבאה שלכם תפתחו את העיניים לתוך כפות הידיים. ותזיזו את כפות הידיים, אפשר לעשות רגע איזה עיסוי נעים כזה לפנים או ליטוף. וקצת לנער את כפות הידיים. אם אתם יושבים על כרית, תוציאו אותה. ותזיזו אותה. מפה בואו בסוכסנה אל אחורי המזרון, כף רגל לפני כף רגל, ואז תחליפו את השילוב, לשילוב שאתם לא רגילים אליו. תביאו כפות ידיים לפניכם ותגיעו פה כמה רחוק שנעים לכם. ממש אפשר להישאר פה. אם נעים לכם להגיע רחוק, תגיעו רחוק. ראש רפוי, רגע נעשה פה מתיחה. ומפה קבצו שרירי בטן שאיפה בעולה מידת 6. ונסתדר למעבר לקריאה. אז גלגלו את האצבעות של כפות הרגליים, בתמיכה של כפות הידיים בואו אחורה. אם אתם לא מגיעים עם העקבים אל המזרון, קחו כרית, תניחו מתחת לעקבים, שיהיה לכם נוח, לא לסבול. וכמובן אפשר לתמוך גם עם כפות הידיים לפניכם. אם אתם בטוב פה, אפשר להכניס מרפקים בחלק הפנימי של הברכיים ולהפגיש כפות ידיים בתפילה. תנשפו את כל האוויר דרך האף, תרוקנו את הגוף לסטות רפואיות. בשאיפה תנפחו את הבטן כמו בלון. נשיפה דרך הפה כמו קשית, והראש יורד וגם כפות הידיים יורדות כמו קידה כזאת. ממש להפוך להיות קטנים, סנטר אל בית החזה. שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה, ולצמוח מתוך השאיפה הזאת בחזרה למעלה. כאילו האוויר מרים אתכם. נשיפה דרך הפה כמו קשית, לצנוח למטה בקידה, סנטר אל בית החזה. שאיפה אל הבטן, אל בית החזה עד הכתפיים. לצמוח בחזרה לגובה שלנו. למשוך קצת את הסנטר אל בית החזה. נשיפה, לנזול למטה. אחרון, שאיפה עמוקה, לצמוח עם האוויר לגובה שלנו. נשיפה, להוציא דרך הפה, לשחרר את התנוחה. ומכאן כפות ידיים באות למזרון. ניישר את כפות הרגליים ככה שהן יהיו מקבילות זו לזו, ונבוא לכפיפה לפנים. נפלא. לא נשאר כאן, קבצו שרירי בטן, ובשאיפה הבאה, חוליה אחרי חוליה, סנטר אל בית החזה, לעלות לאט לאט לעמידה, זרועות רפויות, ראש רפוי עולה אחרון, תמשיכו לנשום תוך כדי המעבר. ורק כשהגב ישר, גלגלו את הכתפיים למעלה, אחורה ולמטה, ראש עולה למרכז, בית חזה נפתח, ותמשיכו לנשום. ומכאן נעבור לתרגיל הנחש. אם יש בעיות בגב, פשוט תעשו אותו לאט ובמודעות לא למתוח גבולות. בכללי מאוד טוב לעשות אותו לאט, כי הוא מביא לנו מודעות לתנועה. זה תרגיל מדהים לשחרור כאב, והוא גם משקם את איך שהחוליות מונחות אחת על השנייה. אז תעמדו בפיסוק ברוחב האגן. רוחב האגן שלנו הוא הרוחב של שתי העצמות שיש לנו כאן. תסתכלו על כפות רגליים שלכם, תוודאו שהן מקבילות זו לזו, כמו שני כבישים שאף פעם לא ייפגשו. ומכאן תנשפו את כל האוויר דרך האף. ובשאיפה תשלחו את הסנטר רחוק, רחוק, רחוק. תכופפו ברכיים ותתחילו לבוא למטה. כשהגעתם למטה, נשיפה, קבצו שרירי בטן ותעלו לאט לאט לעמידה עם הראש רפוי והכתפיים רפויות. שאיפה, לשלוח סנטר רחוק, רחוק, רחוק. כאילו אתם מציירים עיגול גדול עם הגוף, ברכיים כפופות, תומכות בנו. נשיפה, סנטר אל בית החזה, גב עגול, בטן חזקה פנימה. לעלות בחזרה לעמידה. שוב, אם יש כאב לעשות לאט. שאיפה, לשלוח רחוק, מניעים מלא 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 אנרגיה בגוף בתרגיל הזה. נשיפה, קבצו שרירי בטן, סנטר אל בית החזה, תתחילו לעלות למעלה. שאיפה, לשלוח סנטר רחוק. ונשיפה.
דרך האף. לבוא למעלה. שאיפה. תעשו את זה כמובן בקצב שלכם. ונשיפה, סנטר אל בית החזה, בטן חזקה פנימה. לעלות. אחרון, שאיפה, לשלוח סנטר רחוק, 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 רחוק. ונשיפה. הנחש עולה למעלה. ותשאירו הפעם את הראש רפוי למטה. גב ישר, גלגלו כתפיים. למעלה, אחורה ולמטה. ראש עולה למרכז, זרועות רפויות, כתפיים רפויות, עיניים עצומות. רק תתבוננו באנרגיה שזורמת בגוף. תדסנה, תנוחת ההר. שקט פנימי, יציבות, עוצמה, יסוד האדמה. תתבוננו בנשימה, תתבוננו בעמוד השדרה, בדופק. ומכאן תביאו את כפות הידיים מול בית החזה, תשפשפו אותם זו בזו, תיצרו חום נעים ותניחו אותם על העיניים. תרגישו את החום של כפות הידיים, תרגישו את המגע של האור באור. ובשאיפה הבאה שלכם תפקחו את כפות העיניים, את העיניים לתוך כפות הידיים. ושוב, איזה ליטוף כזה בפנים. יס. תצעדו אל קדמת המזרן. קחו שאיפה עמוקה אל בית החזה. נשיפה, כף רגל שמאל נשלחת אל אחורי המזרון. נעבור לווריאציה של תנוחת הלוחמת. כף רגל ימין מצביעה קדימה, כף רגל שמאל נכנסת 45 מעלות פנימה. אגרופים זה לזה. מפה תנשפו את כל האוויר דרך האף. ובשאיפה הבאה, ברך ימין מתכופפת 90 מעלות, תשלחו את אגרוף ימין קדימה, אגרוף שמאל נמתח, כאילו יש לנו פה חץ וקשת, ותעצרו את הנשימה, תחזיקו את הנשימה בבית החזה. ברך ימין ב-90 מעלות. נשיפה דרך האף, ליישר את רגל ימין ולהחזיר את אגרוף ימין אליכם. מבט קדימה, שאיפה, למתוח את החץ והקשת, ברך ימין 90 מעלות, לגלגל את זנב פנימה, עוצמה, כוח, יציבות. נשיפה, רגל ימין מתיישרת, העקבים חוזרים מול בית החזה. שאיפה, תחזיקו את האוויר בפנים אחרי שסיימתם לשאוף ברך ימין 90 מעלות. בית חזה פתוח, מבט קדימה. ונשיפה. לחזור למרכז. אחרון, שאיפה. תחזיקו את האוויר בפנים. נשיפה. לחזור. ומפה, זרועות לצידי הגוף. בשאיפה, זרועות עולות לצידי הגוף. נשיפה, ברך ימין מתכופפת, ותניחו את אמה ימין על ברך ימין. זרוע שמאל עולה למעלה למתיחה צידית. בשאיפה. כאילו מישהו מושך לכם את זרוע שמאל. נשיפה, זרוע שמאל, אם אפשר, מגיעה לאזור האוזן. נמתחת רחוק, לא לתת לראש ליפול. לאסוף את הראש, שיהיה קו אחד, עם הצוואר, ולדחוף דרך מרפק ימין. אם לא נוח פה, אפשר פשוט להישאר כאן. מבט למטה הופך את זה ליותר קל. מבט קדימה, אם אתם חזקים בצוואר, עם כל שאיפה, להימתח רחוק, לפתוח בית חזה פה. שאיפה, להרפות לסטות ולשקוע. מפה בשאיפה, זרוע שמאל עושה עיגול גדול מסביב לגוף. ושתי כפות הידיים נפגשות בקדמת המזרון, לצידי כף רגל ימין. בצעד גדול, תביאו את כף רגל שמאל לקדמת המזרון, לכפיפה לפנים. תאספו שרירי בטן,
ומפה בשאיפה חוליה אחרי חוליה. עולים למעלה. ראש רפוי, זרועות רפויות, רק שהגב ישר, גלגלו כתפיים, למעלה, אחורה ולמטה, ראש עולה למרכז. תתבוננו באנרגיה שזורמת בגוף. ומכאן צד שני. רגל ימין נשלחת אל אחורי המזרון ב-45 מעלות. רגל שמאל מצביעה לקדמת המזרון. עקב שמאל נמצא בקו אחד עם קשת ימין. תעשו פיסוק גדול אבל לא שפגאט כדי שתהיה לכם יציבות. שני האגרופים מול בית החזה שלכם. תנשפו את כל האוויר דרך האף, מבט קדימה. ושאיפה, אנחנו מותחים את החץ והקשת, עוצרים את האוויר בפנים ברך שמאל, 90 מעלות בול, גלגלו עצם זנב פנימה. נשיפה. תיישרו את ברך שמאל, בואו למרכז. שאיפה. יורדים למטה. לדחוף את המזרון עם הרגליים, למצוא פה יציבות ושקט. תחזיקו את האוויר בפנים. נשיפה. אגרוף אל אגרוף. שאיפה שבסופה עוצרים נשימה. בית חזה פתוח. ונשיפה. רגל שמאל מתיישרת, אגרופים חוזרים, אחרון, שאיפה. למתוח חץ וקשת, לעצור את הנשימה. נשיפה לחזור. אגרוף לאגרוף. שאיפה, זרועות נפתחות לצדדים. אולי צריך להגדיל טיפה פיסוק. נשיפה, ברך שמאל מתכופפת בול 90 מעלות. אמה שמאל מונחת על ברך שמאל, ואז בשאיפה זרוע ימין עולה. קו אחד עם הכתף, או לאן שהיא מגיעה, כן? יכול להיות שהיא פה מאחורה וזה גם סבבה. ונשיפה, אם נעים ואם אפשר, זרוע לכיוון האוזן, מבט למטה ומבט למטה זה יותר קל. אם הצוואר חזק מבט קדימה, לא לתת לראש ליפול, לדחוף דרך כתף שמאל. עם כל שאיפה, מישהו מושך אתכם קדימה, דרך היד העליונה. נשיפה, לשקוע, להרפות. לוודא שכפות הידיים לא במאמץ יתר. שאיפה אל בית החזה הפתוח. נשיפה. בשאיפה הבאה, זרוע ימין מציירת עיגול גדול מסביב לגוף, שתי כפות ידיים נפגשות לצידי רגל שמאל ובצעד גדול. בואו עם כף רגל ימין לקדמת המזרון, לכפיפה לפנים. תאספו שרירי בטן. ובשאיפה הבאה, חוליה אחרי חוליה, זרועות רפויות, ראש רפוי. אנחנו עולים למעלה, ראש עולה אחרון. רק שהגב ישר, גלגלו כתפיים, תפתחו בית חזה ראש למרכז, תרגישו את הגובה, תרגישו את הלב פועל. ומכאן נעבור לתנוחת העץ. אם צריך, אפשר לעמוד ליד קיר ולהתאמך בקיר. אם צריך, אפשר גם לרדת מהמזרון, זה טיפה יותר קל בגלל שהמזרון רך. תסתכלו על כפות הרגליים שלכם ותפרסו את האצבעות של כפות הרגליים רחב רחב, כמו רגל של צפרדע. תוודאו שכפות הרגליים מקבילות וברוחב האגן. מכאן, תאספו קצת שרירי בטן ותמצאו לפניכם נקודת פוקוס, דרישתי. זה יכול להיות איזה קטם כזה על הקיר או איזה פרט ברצפה, משהו שתמקדו בו את המבט וזה ייתן לכם את השיווי משקל. תעבירו את המשקל לכף רגל שמאל, ומכאן נעבור לווריאציות. אפשר להניח את כף רגל ימין על קרסול שמאל ממש בעדינות, או להניח על ברך שמאל ממש בעדינות, או להכניס את כף רגל ימין עמוק לתוך הירך השמאלית. מפה, אחרי שיש לכם דרישתי, תאספו את הבטן אליכם, תפתחו בית חזה, ובשאיפה זרועות עולות. ונפגשות בתפילה, מרפקים כפופים, תמשיכו לנשום, תמצאו פה עוגן של יציבות.
אם כפות הרגליים רועדות, זה ממש ממש בסדר. אנחנו מחזקים דרך התנוחה הזאת את השרירים שמייצבים אותנו בכפות הרגליים וגם לאורך כל הרגל. משפרים את חיסות העצמות. מפה לאט, בנשיפה הבאה, תפילה שוקעת אל בית החזה. ובשליטה, בשאיפה, נוריד לאט את רגל ימין בחזרה באלגנטיות למזרון. ותנערו קצת את רגל שמאל. נחזור לעמידה. אז תפרסו את האצבעות רחב, תוודאו שהפיסוק שלכם ברוחב האגן. נעשה עכשיו את הצד השני של העץ. אז מכאן תעבירו משקל לכף רגל ימין. אני מזכירה שאפשר להתמך בקיר אם צריך. וריאציות. אפשר להניח בעדינות על הקרסול, בעדינות על הברך, או עמוק אל תוך הירך. דרישתי, נקודת פוקוס לפניכם, להסתכל עליה, זה נותן את היציבות. אחרי שמצאתם יציבות, תאספו את הבטן פנימה, תפתחו בית חזה. ואז בשאיפה, זרועות עולות, מציירות עיגול גדול מסביב לגוף, נפגשות בתפילה, מרפקים כפופים כדי לא ליצור מתח בכתפיים. ותמשיכו לנשום. עם כל שאיפה, הגוף מתמלא באוויר, אפשר להרגיש את בית החזה קצת עולה. שאיפה, תרגישו את המשקל יורד דרך כף רגל ימין. ומפה, בנשיפה הבאה, תפילה שוקעת אל בית החזה. ובשאיפה, בשליטה, לאט, מחזקים שרירי ליבה ככה. תשחררו את כף רגל שמאל, עדיין תסתכלו על הדרישתי, על נקודת הפוקוס, ולאט תחזירו אותה למזרון. ואז תנערו את כף רגל ימין, תנערו את כף רגל שמאל. יס. ומכאן נעבור להרפאיה. אז אני ממש ממליצה להתכסות. טמפרטורת הגוף יורדת. אני הולכת להביא שמיכה. טמפרטורת הגוף יורדת כשאנחנו בעצם מפסיקים לזוז. אוקיי, אין פה בעצם שמיכה. מכאן אנחנו נעבור לשווסנה. אז בדרככם תשכבו על המזרון, תניחו לכם כרית מתחת לראש, שיהיה לכם נעים. תמקמו את הרגליים בפיסוק יותר רחב מהמזרון. אם יש כאב בגב התחתון, אפשר להכניס כרית מתחת לברכיים, או לכופף ברכיים ולשכב באופן הזה. את הזרועות תניחו או לצידי הגוף כשכפות הידיים פונות למעלה, או על הבטן, מה שיותר נעים. תוודאו שהראש שלכם במרכז ושהוא לא נפל לצדדים. ועיניים עצומות. אם קר לכם תתכסו, טמפרטורת הגוף יורדת בזמן שאנחנו מרפים. ותישארו בשכיבה על הגב. אני עולה לישיבה כדי שיהיה לי יותר נוח לדבר איתכם. אתם לא צריכים לראות אותי עכשיו. אתם לא צריכים להחזיק שום דבר או להבין שום דבר, רק להרפות. אז מכאן נשפו את כל האוויר דרך האף, תרוקנו את הגוף. וקחו שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה, עד לכתפיים. נשיפה, לשחרר. שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה, עד הכתפיים. למלא את כל הגוף באוויר טרי. ובנשיפה, להרפות למטה. שאיפה עמוקה, לשאוף, לשאוף.
נשיפה, להרפות. ומפה תמשיכו לנשום בקצב שלכם. תעבירו את המודעות אל הגוף כיחידה אחת גדולה, שלמה, מושלמת. ותתבוננו איך הגוף הזה כיחידה אחת גדולה מרגיש עכשיו. איזה תחושה עולה מהגוף? אולי אתם מרגישים ממש כזה המון אנרגיה ותחושה טובה ונעימה, ואולי דווקא עייפות. אולי יש לכם איזושהי תחושה שאפילו אין לה שם, רק להתבונן על זה בלי להסביר, בלי לנסות לשנות את זה. תעבירו את המודעות אל כפות הידיים, אל הקצות של האצבעות שלכם, ותנסו להרגיש מה יש בקצוות של האצבעות של הידיים. אולי תחושה של חום, אולי תחושה של קצת נימול. שוב, רק להתבונן, בלי לנסות לשנות. ואז אני מזמינה אתכם להישאר עם המודעות על כפות הידיים, ואז להניח אותם באופן אינטואיטיבי על איזשהו חלק בגוף שפשוט מבקש עכשיו תשומת לב, מגע, חום, אהבה. כל חלק בגוף הוא לגיטימי. אז תניחו את כפות הידיים על החלק הזה בגוף ותעבירו את כל המודעות שלכם לשם. עם כל שאיפה תדמיינו כאילו כל האוויר וכל האנרגיה זורמות אל המקום הזה דרך כפות הידיים שלכם. ובנשיפה ממש להינמס עוד לתוך המזרון, פנים רפויות, גבות רפויות, מצח רפוי. תפרידו בין השיניים העליונות לתחתונות, תנו לפה קצת להיפתח. עם כל שאיפה, המודעות, האנרגיה, האוויר זורמים על כפות הידיים שלכם. בנשיפה, גוף כבד, כבד. שאיפה אל כפות הידיים. ונשיפה, להינמס, להיות כבדים. תמשיכו לנשום בקצב שלכם. אנחנו נהיה פה לעוד כמה רגעים של הרפאיה. תשאירו את כפות הידיים לתמיכה שהגוף שלכם ביקש. ותמשיכו לנשום, פשוט להיות. כשעולות מחשבות, פשוט כל פעם בעדינות. כמו ילד שמסתובב בקניון ומסתכל על כל הצעצועים.
אנחנו פשוט תופסים לו את היד ובעדינות אומרים לו, לא, זה לא מה שאנחנו עושים עכשיו, עכשיו אנחנו מתמקדים בזה. אז ברכות, בעדינות, בהומור, להחזיר את המודעות לכפות הידיים שלכם, לחלק שביקש ריפוי. עם כל שאיפה, האוויר זורם על כפות הידיים שלכם. ובנשיפה עוד משהו מרפא, עוד משהו משתחרר, הגוף מתרוקן. ומפה ממש בעדינות תתחילו להזיז בתנועות פיציות את הכפות של הרגליים ואת כפות הידיים. כפות ידיים יכולות לחזור למנח ניטרלי. תנערו אותם קצת. תוציאו את האנרגיה העודפת. ואז תעשו תנועה שלא עם הראש כדי רגע לאוורר את הצוואר. וממש בעצלנות תביאו את הברכיים על בית החזה, כל כף יד על ברך. תעשו את זה לאט, קחו את הזמן. תתגלגלו מצד לצד. ותעברו לשכיבה על צד ימין. תהיו פה רגע קטנים, ותחזירו את כפות הידיים לאזור שנגעתם בו בזמן ההרפאיה. תגידו לעצמכם תודה. תודה שאתם משקיעים בעצמכם, שאתם נותנים לעצמכם, שאתם עומדים שם בשביל עצמכם, שאתם החברים הכי טובים של עצמכם. תבדקו איך האזור מרגיש. יכול להיות שהוא מרגיש אותו דבר. אולי זה יותר כואב, ואולי אתם מרגישים יותר טוב. כל התשובות נכונות. רק תתבוננו על זה רגע. בהמון הודעה והמון הוקרת תודה לעצמכם. ואז בתמיכה של כפות הידיים, בואו לישיבה וניפגש בסוכסנה. כף רגל לפני כף רגל, אפשר לשבת על כרית גבוהה. כפות ידיים על הברכיים. בשאיפה, זרועות עולות למעלה, מציירות עיגול גדול מסביב לגוף. נשיפה, כפות ידיים פונות למטה ולהוציא את האוויר בלחישה דרך הפה. מורידים את האוויר למטה, את האנרגיה למטה. שאיפה, עיגול גדול מסביב לגוף, מבט למעלה. נשיפה בלחישה. להוציא את האוויר לאט לאט. שאיפה, עיגול גדול מסביב לגוף, מבט למעלה, לאסוף את האנרגיה. נשיפה בלחישה. שאיפה, עיגול גדול מסביב לגוף, כפות ידיים נפגשות בתפילה. נשיפה, תפילה שוקעת אל בית החזה. שאיפה עמוקה אל בית החזה. נשיפה, קידה קלה קדימה. נמסטה. תודה רבה שהשקעתם בעצמכם, תודה רבה שתרגלתם איתי. וניפגש בסרטון הבא, שיהיה המשך יום נעים.